זה החיים. סטנדים, קבלים חשמליים. בוא רגע תשתה. מוניטורים מובקים. איתני הטבע. והאדם. האדם שמנצח על הכל. אני חייזר. זה קריוקי פריפריה. רימוך, מה העניינים? מה קורה? יונתן, ימלך. אני יוצא לסיבור הופעות פה בצפון. אני הולך בעקבותיך. בינינו, אופה איי, זה היה רוק אנד רול ברמות הכי גבוהות. הסיבור שלך עם עוזי ויגאל. יכולתי לעשות את זה גם עם קוף וליצן. לא משנה. בכל מקרה, אחר שדיברנו על המקום הזה שם בצפון ליד קריית שמונה, ליד הכניסה של כפר גלעדי, יש איזה בחור שם בשם עידן, בחור נחמד כזה, תיכנס ותחפש אותו והוא יסביר לך כל מה שקשור לאופה איי או אופה רימוך או אופה לא משנה מה. לא רוצה לשמוע מזה, למה זה רק צרות? 30 שנה עדיין מדברים על השטויות שאני עושה בקיבוץ. מבינה למי התקשרתי, תקשיב. אני אשפע לך שאני לא מכיר את הבן אדם הזה. קח את יונתן מילר. יונתן, נשים אותו בצד. יהיה לי מאוד קשה לעשות את זה. 3 חודשים היינו סגורים בגללם. היה חורף קשה מאוד ב-82. תשמע, אנחנו היום מתכוונים להופיע איפשהו. בהצלחה. פה זה לא יקרה. תראי, הוא לא סוחב, אני... מאיפה פאקינג אני בכלל? מימינה אל שכונת נוף הכנרת. כן, באמת? איזה כנרת? יבת זונה, איפה היית שהיינו שם? לא יודע למה עשינו את זה. אתם אוהבים לנגן, וזה טבע, וזה כיף. נעים לי כל כך. מה זה ג'חנון? ג'ה הוא לא חנון, ג'ה זמן. ג'חנון. ג'חנון. מה זה ג'חנון? ג'חנון. ג'ה הוא חנון. לא, ג'חנון. העיפו אותנו משם, מה שהעיפו אותנו. אני המפקד, יש לי ניסיון בקרב. זה מה שקורה, כשלא מקשיבים למה שאני אומר. אין, אנשים כמוך בדרך זה פשוט... זה פשוט טענות. תדע לך שבשביל אנשים כמוך אני יוצא לדרך. חמוד, חמוד, חמוד. אולי ידע. אני חי על הדרך הזאת. אני מכיר את המפלים. אני בכלל לא יודע איפה אני נמצא. אני נמצא בלבנון או משהו כזה. אולי להתחיל הופעה פה היום. קוסטים וגם פסיכדלית. הוא לא עונה, למה שהוא יענה? אנחנו עושים את רימו, מנקים הרכב משלנו. יש אנשים שזמנם עבר, וזה זמנו של רימו. פעם לא הייתי! כמו דגל פה כסף והשבל הוא דבר שבזכות... אין לי כוח, אין לי כוח לזה, פשוט אין לי כוח לי. לזה ששוכחים דברים, לזה שאין משמעת. כי אני שמחת העית בנקי. אתה לא פאקינג עובד. אתה לא עובד. סטופ.